הקיצות היתושים היו איתנו מאז ומעולם, אבל בשנים האחרונות פלש לישראל מעופף מסוג חדש, הנמר האסיאתי שמו. מדובר בזן אלים יותר של יתושים, שפעיל בעיקר בשעות היום ועלול להעביר מחלות זיהומיות קשות. כל הפרטים בכתבתו של אבי סופר. ויקץ גם ביום? גם ביום, גם בלילה, הכל. זה יכול להיות שזה באמת זה. זה לא יעזור לבני הזוג למדן מראשון לציון. סוגרת למטה, אני... גם חלונות, גם את הרשתות. כל התריסים והרשתות לא יעצרו אותה. היא הגיעה לכאן לפני כעשור, והיא גדלה אצלכם בחצר. היא תוקפת בעיקר ביום, מאוד לא נעים להכיר, הטיגריס האסיאתי. קדחת מערב הנילוס וקדחת דנגה, קדחת צהובה, צ'יקונגוניה, כל המחלות האלה עלולות ביום מן הימים לעבור באמצעות היתוש הזה בארץ. בניגוד היתושות המוכרות, הנמרות האסיאתיות אוהבות לדגור בצנצנות קטנות בתחתיות של הציצים ואפילו במים של המזגן. פה אין טעם לבוא ולרסס לא תעלות ולא נחלים, אלא פשוט להיכנס לחצרות של התושבים. אפילו צמיגים של רכב שעומדים בחצר ויש בהם מים, זה בית גידול טוב ליתוש הזה. בערי השרון החליטו להילחם בתופעה. תורה, אני משתדל לסגור. נכון, אבל עדיין מספיק פתח קטן כדי שיתושים ייכנסו פנימה. טל ויינברג עובר מבית לבית ומחצר לחצר ומסביר מה לעשות נגד היתושים כחלק מקמפיין ציבורי נרחב בעניין. רשויות מקומיות מודעות לבעיית יתוש הנמר האסיאתי. בחלקם לא נעשה דבר, אלא פשוט מגלגלים את הכדור לידיים של התושב. אבל לא הכל עבוד בקרב מול הפולשים מאסיה. הם טייסים איטיים למדי וגם קצת עצלים. הם לא יטוסו קילומטרים, ואם תצליחו לייבש את החצירות שלכם ושל השכנים, כנראה שתנצחו. למשל, את הדלי הזה, כן. הייתי ממליץ לך לרוקן כל יום. זה. גם בינתיים, יש מה לעשות. יש לנו פה שמן צנטרונלה טבעי, פשוט טפטפים על הידיים, כדי שלא נעקץ, ומפיץ ריח, שהוא דוחה יתושים, מספיק לשלושה חודשים. המערכה נגד הנמרות רק ברשיתה. כרגע, ידן על העליונה, מה שרק מחזק, כמובן, את אהבת הנקם. תקפתי אותם אחד-אחד, ובלפנות בוקר היו פול גביעות למטה מסביבי, ושמחתי וצהלתי כמו ילד שמוצא שלל רב.